Ok. Alors j'ai appelé ce que je vais dire maintenant l'avènement de l'inconscient. כיניתי את הנושא שעליו אדבר עכשיו, ההתגלות של הלא מודע. Et c'est plutôt le résultat de ce que j'ai travaillé l'année dernière dans mon cours à Paris. וזה בעצם תולדה של הדברים שעבדתי עליהם בקורס שלנו בשנה האחרונה בפריז. Le terme d'avènement, המושג הזה של התגלות, qui désigne une émergence, שבעצם מדבר על הופעה, une עלייה apparition de quelque chose de nouveau, של משהו חדש, est généralement peu utilisé pour l'inconscient. זה ביטוי שהם לא מרבים להשתמש בו כשמדובר על הלא מודע. Et en fait, il serait incompatible ce terme avec un inconscient discours. בעצם אפשר גם לומר שהוא ביטוי שאיננו עולה בקנה אחד עם לא מודע שהוא שיח. Puisque un inconscient discours est un inconscient enraciné dans le désir de l'autre. משום שהלא מודע כשיח מעוגן או מושרש בעיווי של האחר. L'autre qui était là avant moi, האחר שהיה שם לפניי, שקדם לי, et le désir de l'autre qui était là d'avant le mien. והעיווי של האחר שהיה שם, שקדם לעיווי שלי. Donc le mot d'avènement pour l'inconscient ולכן המושג הזה של התגלות לגבי הלא מודע ne peut s'employer que pour l'inconscient joui, réel. ניתן להשתמש בו אך ורק לגבי הלא מודע, שהוא הלא מודע שנחווה, שהוא הממשי. Et ceci va m'amener à vous parler de la phobie. וזה מוביל אותי לדבר עמכם על הבעת, על הפוביה. La phobie qui a été en quelque sorte illustrée, immortalisée dans la psychanalyse. שהודגמה, אותה פוביה, הבעת שהודגמה ואף הונצחה. Par le cas du petit Hans. בפסיכואנליזה, במקרה של הנס הקטן. Et au fond, j'ai consacré une année dans le collège clinique à Paris אני הקדשתי שנה sur cette question. במכללה בקולג' הקליני בפריז לסוגיה הספציפית הזאת. Et je n'ai pas pu ne pas m'apercevoir, ולא יכולה הייתי שלא לשים לב, et pour ma surprise, ולהפתעתי עליי לומר, que la thèse finale de Lacan, שהתזה הסופית של לקאן c'est que la phobie היא est le premier avènement de l'inconscient. שהפוביה או הבעת היא בעצם ההתגלות הראשונה או הראשונית של הלא מודע. Chez les parlants. אצל היצורים המדברים. Je vous dis d'abord ce dont je me suis aperçue à la fin. אני מספרת לכם עכשיו, אני מקדימה ומספרת את מה שגיליתי בסוף התהליך. Et je vais vous rappeler une petite citation ואזכיר לכם ציטטה קטנה, qui se trouve dans la conférence de 1975 qu'il a donnée à Genève. מהרצאה שהוא נתן ב-1975 בז'נבה. Et où il dit une chose tout à fait surprenante. שם הוא אומר דבר מאוד מפתיע. Surprenante au regard des idées reçues que l'on a déjà. מפתיע לאור הדעות הקדומות שיש לנו מלכתחילה. En fonction de ses élaborations précédentes à lui-même. על יסוד הפיתוחים המוקדמים יותר שלו עצמו. Il dit ceci. והוא אומר את הדבר הבא. L'inconscient, c'est Freud qui l'a inventé. את הלא מודע המציא פרויד. Là-dessus, pas de doute, tout le monde est d'accord. עד כאן אין ספק, כולם מסכימים. Mais il ajoute. אבל הוא מוסיף. L'inconscient est une invention. הלא מודע הוא המצאה. Au sens où c'est une découverte במובן זה שמדובר בתגלית qui est liée à la rencontre que font avec leur propre érection certains êtres. הקשורה לתגלית שמגלים יצורים מסוימים כאשר הם נפגשים עם הזקפה שלהם. Donc, vous voyez la thèse,
La אתם רואים את התזה? découverte de l'inconscient גילוי הלא מודע est liée avec l'érection des petits garçons. קשור לזקפה של הבנים הקטנים. Pour le dire en d'autres termes que Lacan. וכך אומר זאת לקאן במילים אחרות. C'est quand même une surprise. Hein. וזו הפתעה של ממש. Et en effet, l'inconscient, tel que Freud le présente dans ses 3 premiers grands textes, ואכן הלא מודע, כפי שפרויד מציג אותו בשלושת הטקסטים הגדולים הראשונים שלו, ce que j'ai rappelé tout à l'heure, מה שהזכרתי כבר קודם, cet inconscient où il a déchiffré le désir inconscient, זהו לא מודע, הוא פענח, את הלא מודע, את העיווי בלא מודע, est bien lié à la sexualité, ואת הקשר שלו למיניות, mais comme je l'ai dit, une sexualité d'avant la différence des sexes. אך כפי שאמרתי, מיניות שמקדימה את הבידול בין המגדרים, בין המינים. C'est-à-dire une sexualité réduite à ce qu'il appelle la perversion polymorphe. כלומר, מיניות שמצטמצמת למה שהוא מכנה הפרוורסיה הפולימורפית de l'enfant, של הילד, qui n'est pas la perversion polymorphe de l'enfant, qui n'est pas la perversion, non, ce qu'il appelle la perversion polymorphe de l'enfant, מה שהוא מכנה הפרוורסיה הפולימורפית של הילד, qui n'est pas du tout la perversion polymorphe de l'enfant, שהיא איננה הפרוורסיה הפולימורפית של הילד, qui est la perversion polymorphe des pulsions partielles. שהיא הפרוורסיה הפולימורפית של הדחפים החלקיים. Et donc c'est une sexualité sans l'érection. כלומר, זו מיניות ללא הזקפה של הילד הקטן. Pour pouvoir parler, pour pouvoir dire que l'inconscient se découvre en raison de l'érection des petits garçons, כדי שניתן יהיה לומר שהלא מודע מתגלה כתוצאה מן הזקפה של הילד הקטן, il faut se placer à la phase dite phallique. אנחנו צריכים להעמיד את עצמנו באותה פאזה המכונה הפאזה הפאלית, celle du petit ans. זאת של האנס הקטן. Et donc, ça veut dire que l'inconscient n'est pas là avant. ופירוש הדבר הוא שהלא מודע לא היה שם קודם. Le poids de cette thèse. אתם חשים בוודאי במלוא כובד משקלה של התזה הזו. Alors, évidemment, la surprise, la mienne ou celle d'autres, lisant ce texte, שלי או של אחרים בקריאת הטקסט הזה, vient toujours d'une certaine inertie mentale, נובעת מאיזושהי אינרציה מנטלית כלשהי, qui fait que l'on garde fixé, malgré soi, שבעתיה אנחנו נותרים מקובעים, des élaborations d'avant la date de ce texte-là. אנחנו נותרים מקובעים לפיתוחים שקדמו לטקסט הזה. Alors, on est surpris si on s'imagine ואנחנו מופתעים איפה, אם אנחנו מדמיינים לעצמנו, qu'en 75, שב-75, l'inconscient est pour Lacan הלא מודע, מבחינתו של לקאן, ce qu'il était en 55. הוא מה שהוא היה כבר ב-1956. En 55. 55, סליחה. Bon, mais en 75, quand Lacan dit l'inconscient, כאשר לקאן אומר הלא מודע, c'est l'inconscient réel. זה הלא מודע הממשי, savoir, ידע, signifiant jouir. מסמן שנחווה, שחוו אותו. Donc, שהתענגו עליו, סליחה. Ce n'est pas l'inconscient désir des זה débuts. לא המסמן עיווי של תחילת הדרך. Alors, la phobie. הפוביה, אם כן, הבעת. La phobie, la citation que j'ai faite,
הציטטה שהבאתי, de la conférence de 75 מאותה הרצאה ב-1975, est suivie immédiatement par des considérations sur le petit Hans. בעקבותיה הם מובאים De מיד nouveau. שיקולים, מחשבות על הנס הקטן. Et au fond, j'ai pu constater, étudiant la phobie, וכשאני למדתי את הפוביה qu'il שלי, y a 3 grands temps dans l'élaboration que Lacan fait, הבחנתי בשלושה שלבים בפיתוח של fait de לקאן la phobie. לגבי הפוביה. Il y a le temps du petit Hans, השלב של הנס הקטן, il y a les années 69, השנים סביב 69, et puis 75, ואחר כך que 75, j'ai cité. שכפי שכבר ציטטתי. Et ces élaborations sur la phobie והפיתוחים suivent הללו על הפוביה, strictement ces élaborations de l'inconscient à Lacan. עוקבים בצורה מאוד מאוד הדוקה אחר ההתפתחות של הפיתוחים הללו של לקאן לגבי הלא מודע. Alors, commençons avec le cas du petit Hans. אבל נתחיל עם המקרה של הנס הקטן. C'est un cas par lequel Freud זהו מקרה שבאמצעותו פרויד a illustré au fond la réalité de la phase phallique. הדגים בעצם את הממשיות של השלב הפאלי. La réalité de la phase phallique avec le rôle unique de cet organe érectile, הממשיות של אותה פאזה פאלית עם המוחשיות של אותו איבר שמזדקר. Et il pense en plus Freud qu'avec le cas du petit Hans, il a essayé ופרויד גם חושב שבמקרה של הנס הקטן הוא ניסה de montrer להדגים que la solution du symptôme שפתרונו של הסימפטום impliquait l'Édipe. פירושו האדיפוס, או מערב את האדיפוס. Le petit récit, Lacan dit l'élucubration édipienne. לקאן מכנה זאת הפיתוח האדיפלי. En tout ברברת? כן, זה קצת בזלזול. c'est péjoratif. פיז'ורטיב, אוקיי. Oui, אז c'est péjoratif. ברברת, Oui, אוקיי. oui. C'est une élaboration jugée כלומר, זהו péjorativement. פיתוח Oui. שיש לגביו שיפוט שלילי. Ouais. Alors, effectivement, Freud, avec son Édipe, ואכן פרויד עם האדיפוס שלו, il cherche à établir, au fond, la fonction du père מנסה לעמוד על הפונקציה של האב, dans la fabrication de l'homme hétérosexuel. בהמצאה או בייצור או בגיבוש של האדם ההטרוסקסואלי. Et d'ailleurs, effectivement, il pense l'homosexualité comme une sorte de ratage וכן הוא רואה בהומוסקסואליות סוג של החמצה dans l'issue de l'Édipe. בסיומו של האדיפוס, או ביציאה מן האדיפוס. En tout cas, ce qui ne fait pas de doute, אבל מה ce qui שלגביו ne fait אין pas de ספק, doute, c'est que Freud implique le père de quelque façon qu'on le conçoive. הוא העובדה שפרויד מערב את האב בדרך כזאת או אחרת. Il y a le père du mythe, mais il y a le père de la famille. יש את האב של המיתוס, אבל יש גם את אב המשפחה. Il implique le père de la famille הוא מערב את אב המשפחה dans la régulation inconsciente בוויסות הלא מודע du désir sexuel. של העיווי המיני. Donc, on pourrait dire, dans les termes de Lacan, il implique la vérité אפשר לומר במושגים Du של לקאן sujet שהוא מערב את האמת של dans הסובייקט la position sexuée. בעמדה המינית שלו. Je dis ça très condensé. Hein. אני אומרת את הדברים בצורה מאוד מאוד דחוסה ומרוכזת, אומרת המרצה. Freud est toujours d'une grande subtilité. פרויד הוא מאוד מאוד דק במשמעויות שלו. On le trahit toujours un peu quand on condense et qu'on résume. כאשר אנחנו מנסים לדחוס אותו לזמן קצר ולסכם אותו, אנחנו די חוטאים לו. Mais ce qu'on peut voir, אבל מה שאפשר לומר, c'est que Lacan
dans son séminaire sur le petit Hans, הוא שלקן בסמינר שלו על הנס הקטן, à savoir les relations d'objets, כלומר יחסי האובייקט, eh bien, il suit Freud. הוא בעצם צועד, Verbe suivre, hein. הוא צועד אחרי פרויד צעד אחר צעד. Il le suit en reformulant. אבל הוא צועד אחריו תוך כדי ניסוח מחדש. Et dans ces relations d'objets, au fond, וביחסי האובייקט בעצם, qu'est-ce qu'il pose? מה הוא מציע, מה הוא אומר? C'était la première question qui m'a été posée tout à l'heure. זאת השאלה הראשונה שנשאלתי Il קודם. pose que les relations d'objets, הוא אומר שם שיחסי האובייקט, c'est-à-dire la relation à un partenaire, כלומר היחס או הזיקה אל שותף, אל בן זוג, sont solidaires de l'inconscient langage סולידריים עם הלא מודע שהוא שפה, et du manque produit par le langage, ושל החסר שנוצר על ידי השפה. avec ces fameuses formules עם de הנוסחאות Lacan הידועות של לקאן, disant ce qui compte, ce n'est pas l'objet שקובעות שמה שחשוב הוא לא האובייקט dans la relation d'objet, ביחסי האובייקט, c'est le manque d'objet. אלא היעדר האובייקט, החסר של האובייקט. Donc, les relations d'objet solidaires du manque généré par le langage, ולכן החסר הזה שנוצר מן השפה, d'un côté, c'est un grand thème de ce séminaire, et puis de l'autre, זה נושא מאוד חשוב בסמינר הזה, la métaphore paternelle, המטאפורה האבהית, הדימוי האבהי, comme reformulation linguistique, כניסוח מחדש בלשני, reformulation en termes linguistiques de במונחים l'édit בלשניים de Freud, של האדיפוס של פרויד, qu'il n'appelait pas encore une élucubration. שעדיין לא כינה זאת ברברת. Non, à cette époque-là, ce n'était pas une élucubration. לא, לא כך זה נחשב באותה תקופה. Bon. Alors, pour ce qui est de la phobie, באשר לפוביה, לבעת, je voudrais d'abord souligner ce qui est capital אני dans ce מבקשת séminaire, תחילה להדגיש את משהו ממש, אולי נקודת המפתח בסמינר הזה. que Lacan martèle véritablement tout au long, זו נקודה שלקאן דש בה שוב ושוב ושוב. c'est que la phobie, ce n'est pas un objet, c'est un signifiant. שהפוביה איננה אובייקט, אלא מסמן. Et ça, c'est pas une thèse si facile à saisir, je m'en suis aperçue cette année. וזו תזה שלא כל כך קל להבין אותה באופן מלא, זה משהו שעמדתי עליו במהלך השנה האחרונה. Parce qu'évidemment, le cheval de Hans, c'est un objet du monde, Du monde? de la réalité. אוקיי. משום שכמובן סוסו של הנס הקטן זה אובייקט של העולם האמיתי. C'est un objet de la perception. אובייקט של תפיסה, שהוא תופס אותו. Mais ça n'est pas un objet au sens d'un objet qui serait causal pour le sujet, אבל זה qui לא... serait cause du sujet. זה איננו אובייקט שהוא סיבתי לסובייקט, שיהיה סיבתי לסובייקט. Cet objet n'a qu'une fonction signifiante. Et là-dessus, Lacan est catégorique. לאובייקט הזה יש רק פונקציה... לא, אין לו קול. נאוקין. נקון ונאוקון. Il a seulement une בדיוק fonction מה שאמרתי. signifiante. יש לו פונקציה אחת ויחידה, כן? Il a seulement une fonction signifiante. פונקציה מסמנית אחת ויחידה, Et signifiant, והוא מדגיש זאת. signifiant, ça veut dire combinable avec d'autres, מסמני פירושו שמשתלב גם עם אחרים, substituable avec d'autres, שניתן להחליף אותו באחרים, et avec des significations multiples. ועם משמעויות מרובות. Bon. Alors, évidemment, Lacan essaye d'établir ça, ולקאן מנסה Et, לקבוע זאת, et du coup, ça veut dire que l'angoisse de Hans, ופירוש הדבר שהחרדה של הנס, מועקה של הנס, סליחה, l'angoisse, eh bien, l'angoisse de Hans, dont Lacan nous dit par ailleurs
plus tard que l'angoisse n'est pas sans objet, שלקן אומר לנו בשלב מאוחר יותר לגבי שהמועקה איננה נטולת אובייקט, il ne faut pas s'imaginer que le cheval c'est l'objet אבל אל נא נעלה de son בדעתנו angoisse. שהסוס הוא האובייקט של המועקה שלו. L'angoisse de Hans, c'est une angoisse qui produit la phobie. המועקה של האנס היא מועקה שמחוללת פוביה. C'est pas une angoisse produite par la phobie. ולא אובייקט שנוצר על ידי הפוביה. Autrement dit, la במילים אחרות, phobie est un symptôme. הפוביה היא סימפטום, תסמין. Le symptôme, le voit là, c'est la promotion d'un signifiant. והסימפטום הוא בעצם קידומו של מסמן. La phobie, premier signifiant הפוביה הינה המסמן הראשון, produisant, premier symptôme, התסמין הראשון, הסימפטום הראשון מתקן את עצמה המרצה, qui produit, disons-le, l'avènement d'un signifiant. שמחוללת עלייתו או הופעתו של מסמן. Ça ne bougera plus dans la théorie de Lacan d'un bout à l'autre וזה לא יזוז de יותר ses בתיאוריה של לקאן, élaborations sur la phobie. מקצה עד קצה בכל הפיתוחים שלו בנושא C'est הפוביה. un acquis définitif. זה דבר שאליו הוא הגיע ויותר לא יזוז ממנו. On le retrouve dans tous les textes qui suivent. אנחנו נמצא זאת בכל הטקסטים המאוחרים יותר Je שלו. reviendrai sur ce signifiant après. אחזור אל המסמן הזה מאוחר יותר. Alors, ça c'est le solide du séminaire, les relations d'objets. וזה בעצם הלוז של הסמינר הזה על יחסי האובייקט. Pour le reste, אשר לכל השאר, Lacan est confronté à des difficultés. שם לקאן מתמודד עם קשיים. Et on le voit qui tâtonne. ואנחנו רואים אותו מגשש. Pourquoi? ומדוע? Bon, j'ai élaboré ça, je résume le résultat. פיתחתי את זה ואני אתן לכם את סיכום הדברים. Parce תמצית הדברים. qu'au même moment, il a produit le nom du père. משום שבאותו רגע הוא ייצר, הוא פיתח את שם האב. Donc, il a fait du père freudien כלומר, הוא עשה מן האב הפרוידיאני, ce qu'il appelle parfois un signifiant, mais qui est exactement un nom. את מה שהוא מכנה לעתים מסמן, ושהוא בעצם שם. C'est ce qu'il va écrire dans sa métaphore paternelle. כך הוא יכתוב במטאפורה האבהית שלו. Mais, Lacan, quelle est la première fonction de ce signifiant pour Lacan? אבל מהי המשמעות הראשונית של המסמן הזה לדידו של לקאן? Elle est nullement sexuelle. ממש לא מינית. Nullement. לחלוטין לא מינית. Le nom du père, שם האב, ça concerne ce qu'il appelle la possible identification au phallus. שם האב נוגע, כך הוא מתאר זאת, להזדהות האפשרית עם הפלוס. Non pas le phallus comme un signifiant de la jouissance, pas du tout, לא הפלוס כמסמן של התענגות, כלל וכלל לא. mais le phallus comme signifiant du manque de l'autre. אלא הפלוס כמסמן של חסר האחר, או היעדר האחר. Le signifiant de qu'il y a du manque dans l'autre. המסמן של מה שחסר באחר. Et si vous regardez les schémas de Lacan, schéma L, schéma R, אם תתבוננו בנוסחאות של לקאן, נוסחת ה-L, נוסחת ה-R, c'est le signifiant qui permet de raccrocher l'existence, זה המסמן שמאפשר לעגן את הקיום, l'existence du petit qui vient de naître, את הקיום של אותו עולל, אותו תינוק שזה עתה בא לעולם, qui est réel. שהוא ממשי, Lacan dit son ineffable et stupide existence. לקאן מדבר על קיומו המטופש מחד, אבל שלא ניתן, כן, זה יותר מזה. זה משהו מאוד עליון, כן, מאוד... Façon de dire qu'elle n'est pas par essence symbolique. כלומר, שמשהו שבעצם טבעו איננו סמלי. Et il faut
le signifiant du manque de l'autre ויש צורך במסמן של החסר באחר, pour raccrocher cette existence réelle כדי לעגן את הקיום הממשי הזה, au désir de l'autre. לה או בעיווי של האחר. Le désir de l'autre qui, lui, vient du langage et du symbolique. העיווי של האחר שבא מן השפה ומן הסמלי. Et il est vrai que vous pouvez observer que dans ce qu'on reçoit dans la clinique, la question « Pourquoi suis-je né ?» השאלה הזאת, מדוע נולדתי? Pourquoi suis-je né בקליניקה, est מדוע נולדתי? présente dans la problématique subjective. השאלה הזאת היא עולה במסגרת הפרובלמטיקה הסובייקטיבית. Et donc, Lacan, dans un premier temps, il a situé le signifiant phallique ולכן לקאן בשלב ראשון ממקם את המסמן הפאלי comme le signifiant qui permettait d'inscrire son existence כמסמן שמאפשר לאדם לרשום את קיומו שלו comme un effet du désir de l'autre. כתולדה של העיווי של מישהו אחר. Et il l'écrit phi à la place du S de l'ineffable et stupide והוא existence. כותב את האות פי, ממקם את האות פי הלטינית, במקום ה-S של אותו קיום שהוא מחד מטופש ומצד שני נעלה, אפשר לומר. Et selon lui, selon Lacan, ולדידו של לקאן, selon ce qui l'intéressait au départ, ומה שעניין אותו בתחילת הדרך, c'est ce qui manquerait au psychotique. ומה שחסר, מה שנעדר אצל הפסיכוטי. Ça manquerait au psychotique la possibilité de s'inscrire, וזה מה שחסר d'inscrire son לפסיכוטי. existence sous le signifiant phallique, האפשרות היא לרשום, לכתוב את קיומו תחת המסמן הפאלי. comme signifiant du désir de l'autre. כמסמן של העיווי של האחר. Alors, avec ça, pas question de sexe. כאן בכלל לא עולה הנושא Jusque-là, של pas המין. question de sexe. עד כאן לא עולה העניין של המין. Et quand Lacan aborde le petit Hans, וכאשר לקאן מתחיל לטפל בנושא של הנס הקטן, il aborde une autre question. הוא בעצם ניגש לשאלה אחרת. Il aborde la question de la sexuation de ce petit garçon. שאלת המיניות של אותו ילד קטן. Alors, son problème à Lacan, c'est qu'il a un signifiant, le nom du père, והבעיה של לקאן היא שיש לו מצד אחד את המסמן של שם האב, qui n'a rien à voir avec le père de la famille édipienne. שאין לו שום קשר עם אב המשפחה האדיפלי. Et il le dit, והוא גם אומר זאת. il le dit lui-même, il l'écrit même. הוא אומר זאת בעצמו ואף כותב זאת. En janvier, durant le séminaire de la relation d'objet, en janvier, בינואר במהלך הסמינר על יחסי האובייקט, dans la question préliminaire, בשאלה הפרלימינרית, שאלה המקדימה, il dit que le nom du père הוא אומר ששם האב s'accommode fort bien de l'absence de tout père. ששם האב מסתדר יפה מאוד עם ההיעדר או החסר של כל סוג של אב. Ou de la présence d'aucun père. או של הנוכחות של אף לא אב אחד. Et il se moque, dans le même texte, il se moque בטקסט הזה הוא אף מלגלג. de tous ceux avant lui qui ont parlé des carences des pères. על כל אלה שדיברו לפניו על החסר באב. Des pères de la réalité, des pères de famille. על אבות ממשיים, אבות משפחה. Ce que Winnicott appelait joliment le père au petit déjeuner. מה שוויניקוט כילתה בדימוי מאוד מאוד יפה, האבא של ארוחת הבוקר. Winnicott considérant qu'il fallait un père au petit déjeuner. על פי וויניקוט היה צורך שיהיה אבא בארוחת הבוקר. En tout cas, au petit déjeuner, il n'y a pas le nom du père. על כל C'est פנים, pas le nom du père qui est appelé au petit déjeuner. בארוחת הבוקר אין שם האב, ולא שם האב הוא זה שנקרא להתייצב לארוחת הבוקר. Et donc,
Dans ce séminaire, parce וכך באותו סמינר, qu'il faut toujours voir quelles questions Lacan cherche à résoudre. צריך לנסות לראות תמיד מהי השאלה שלקאן מנסה לתת עליה מענה. Dans ce séminaire, Lacan, avec son nom du père, יחד עם שם האב, בסמינר הזה, qui n'est pas au petit déjeuner, האב שאיננו בארוחת הבוקר, c'est une image, hein, זה דימוי. il doit rejoindre les développements de Freud הוא צריך בעצם להצטרף אל הפיתוחים של פרויד, sur la régulation sexuelle, בכל הנוגע לרגולציה המינית. sur comment le petit garçon devient un homme hétérosexuel. איך הילד הקטן הופך לגבר hétérosexuel. Bon, et donc, comment il devient un homme, et si vous lisez ce séminaire et les suivants, ואם תקראו את הסמינר הזה ואת הסמינרים שבאים אחריו, c'est très clair que l'homme père de famille, מאוד ברור שהגבר, אב המשפחה, il est pris aussi bien chez Freud que chez Lacan, הן אצל פרויד והן אצל לקאן, qui est nullement à l'avant-garde à ce moment-là sur cette question. הוא לא אוונגרדי בשאלה הזאת באותו שלב, C'est le possesseur de la mère, le possesseur sexuel de la mère, באותו שלב האב הוא הבעלים גם מבחינה מינית של האם, qui prive le fils, ששולל מן הבן, ce qui quand même promet pour le fils מה שבכל זאת יכול היה להבטיח לבן une femme pour le futur. אישה לעתיד. Donc privation actuelle, כלומר שלילה עכשיו, mais promesse, tu seras un homme plus tard, אבל הבטחה בהמשך אתה תהיה נורמה, au sens de l'homme qui possède une femme. במובן הזה של איש שהוא הבעלים של האישה. Et si vous relisez tous ces développements, ואם אתם קוראים את כל c'est הפיתוחים האלה, indiscutable que ça se formule dans ces termes. אין ספק בכלל שזה מתנסח במונחים האלה. Alors, lu d'aujourd'hui, quelquefois ça chauffe un peu les oreilles. היום כמובן זה קצת מרגיז, קצת צורם. Depuis que la libéralisation des mœurs s'est passée par là, מאז הליברליות בתחום המיני, depuis que les sexes se sont multipliés. מאז שיש הרבה מגדרים. Je lisais récemment, il y a 15 jours, un numéro du Time Magazine לפני שבועיים קראתי גיליון של הטיים מגזין, présentant différents portraits où on nous expliquait qu'il y avait plus de sexes. שהציגו סוגים שונים של דוגמאות, ושם מוסבר שאין עוד שני מגדרים, Et même pas 3, ואפילו לא שלושה. parce qu'en Californie, désormais, on peut être inscrit à l'état civil comme sexe neutre. כי בקליפורניה למשל אפשר להירשם בתעודת הזהות כבעל מין ניטרלי, מגדר ניטרלי. Mais on présentait toute une série de sujets qui expliquaient que leur אבל שם sexe הוצגו הרבה מאוד סובייקטים שהסבירו שהמגדר שלהם était le leur tout à fait inédit. הוא מגדר שלהם עצמם שהוא ייחודי, שלא היה כמותו עד עכשיו. Et certaines études ont été jusqu'à compter combien on en avait recensé jusqu'à présent. ויש אפילו מחקרים שספרו איזה מספר של מגדרים הגיעו עד עכשיו. J'évoque ça parce que, évidemment, ces analyses de Lacan אני מזכירה זאת כי כל הניתוחים האלה של à 100 לקאן lieues de toute considération de ce type, הם מרוחקים מרחק שנות אור מהדברים האלה. et lus d'aujourd'hui, bien sûr, dans la psychanalyse, on ne rejoint pas les folies dont je viens de parler. כמובן, בפסיכואנליזה אנחנו לא מצטרפים או חושבים כמו כל השיגעונות שדיברתי עליהם עכשיו. Mais quand même, on a le sentiment, en tout cas j'ai le sentiment quand je relis les relations d'objets et surtout le séminaire, les formations de l'inconscient, אבל אני חושבת, כשאני קוראת שוב את התצורות של הלא מודע ואת יחסי האובייקט, qui avait vraiment besoin d'une mise à l'heure de Lacan שבהחלט sur ces questions. צורך בעדכון מסוים של לקאן בסוגיות הספציפיות האלה. Il y est venu un peu plus tard. הוא הגיע לזה קצת יותר מאוחר. Alors en tout cas, dans le séminaire Les relations d'objets, בסמינר יחסי האובייקט, il est obligé d'introduire ce que j'ai appelé un autre père, הוא חייב בעצם להציג מה שאני כיניתי אב אחר,
que le nom du Père, מאשר שם האב. qui est justement le Père au petit déjeuner. וזה בדיוק האב בארוחת הבוקר. Et Lacan ne mâche pas ses mots, ולקן לא מתבייש ואומר, c'est le Père qui baise la mère. זה האב ששוכב דופק את האמא. Voilà ce que c'est le Père. זה האב. Bon. Alors vous avouerez que ce n'est pas tout à fait la même chose que le Père mort, le nom du כלומר, זה Père, לא דומה בצורה principe de l'identification à la vie, à l'existence. לאב המת או לשם האב, ועקרון ההזדהות עם הקיום. Et il est obligé de convoquer ce Père-là והוא חייב לבקש שיעלה אותו אב pour suivre la problématique freudienne de la fabrication de l'homme sexué. כדי באמת ללכת בעקבות מה שחשב עליו פרויד בכל הנוגע ליצור המיני. Et il appelle ce Père-là réel, le Père réel. הוא מכנה את האב הזה האב הממשי. Le Père réel, dans ce séminaire, c'est celui qui baise la mère. האב הממשי באותו סמינר הוא זה ששוכב עם האם. Il n'y a pas besoin d'autres subtilités. ואין צורך פה בשום עידון. Alors, vous l'avez vu, il définit une nouvelle carence du Père, בעצם הוא מגדיר בכך איזשהו חוסר חדש של האב. qui est une carence qui n'est pas celle de la forclusion. והחוסר הזה הוא לא חוסר של הדחייה. Puisqu'il n'y a pas de forclusion du nom du Père chez Hans. כי אצל האנס אין דחייה של שם האב. C'est un petit névrosé. הוא נברוטי קטן. Mais c'est un Père qui est carent dans la transmission sexuelle. אבל זה אב שבעצם חסר Sexuée, pardon. העברה המינית שיש בה מן המיניות. Un Père, et là il suit Freud complètement, וכאן הוא הולך לגמרי בעקבות פרויד ואומר qui n'incarne pas assez שזהו אב שאיננו מגלם דיו le légitime et effrayant possesseur sexuel de la mère. את הבועל והבעלים המפחיד והלגיטימי של האם. Donc voilà une deuxième carence du אז Père יש לנו עוד חוסר שני באב, qui n'est pas la forclusion, שאיננו הדחייה. qui est la carence du Père baisant la mère. זאת אומרת, החוסר של האב אשר שוכב עם האם. Alors avec l'idée que le cheval והרעיון כאן הוא שהסוס est un signifiant, הוא מסמן, la promotion d'un signifiant הוא בעצם איזשהו קידום שמסמן, qui supplée שבעצם ממלא איזשהו חלל, על הוא בא במקום, à la carence sexuelle du Père. במקום החוסר המיני של האב. Et on a là déjà chez Lacan וכבר עכשיו אצל לקן, quelque chose qui devient explicite beaucoup plus tard, יש לנו משהו שהופך להיות מפורש הרבה יותר בהמשך, à savoir l'idée qu'un symptôme והוא הרעיון שהסימפטום qui se présente dans l'expérience comme un problème שבחוויה בעצם מבטא את עצמו כבעיה, est en réalité une solution. הוא למעשה פתרון. La phobie est la première occurrence chez Lacan אצל לקן הפוביה היא ההופעה הראשונה d'un symptôme qui est la solution d'un problème. של סימפטום שבעצם הוא הפתרון לבעיה. Le problème étant donc ce père qui ne favorise pas l'identification virile. On peut le dire dans ces termes. אותו אב שאיננו בעד ההזדהות הגברית. אפשר לנסח את זה במונחים האלה. Alors, le cheval apparaît comme un signifiant de suppléance, une métaphore. הסוס מופיע כמטאפורה, כמשהו שבא למלא איזשהו חסר. Non pas une métaphore du nom du Père, לא מטאפורה של שם האב, mais une métaphore sexuelle. אלא מטאפורה מינית. Le signifiant suppléant à ce Père réel, המסמן הבא תחת אותו אב ממשי,
trop conciliant, הוא פייסני מדי, selon Lacan לפי לקאן, et selon Freud, וגם לפי פרויד, qui a essayé d'endoctriner Hans שניסה לעשות אינדוקטרינציה לאנס, en lui disant qu'il devrait avoir peur de ce père. שכשהוא אומר לו שהוא בעצם אמור לפחד מהאב הזה. Alors, signifiant métaphore de suppléance. כן, מסמן שהוא מטאפורה של מילוי מקום. Et c'est là qu'on voit Lacan tâtonner, hésiter, וכאן אנחנו רואים את לקאן מגשש, מהסס. déjà dans le séminaire, tout au long du séminaire, et après dans quelques textes qui suivent avant 69. כבר בסמינר הזה וגם בכמה טקסטים שבאים אחר כך, לפני 69. Il hésite sur le point de savoir à quoi le cheval signifiant supplée. הוא מהסס לגבי השאלה, מה בא למלא, איזה מקום בא למלא הסוס הזה? La première idée étant qu'il supplée au signifiant de la mère dévorante. אולי הוא בא בעצם למלא את החלל של האם הטורפת. Bon. Puisqu'il a déjà, et puisqu'il démontre Freud comment Hans כי פרויד כבר מראה לנו כיצד האנס est en quelque sorte dans une relation de possession avec sa mère. נמצא ביחסי בעלות עם אמו, Possession réciproque. וזה הדדי אצלם. Et donc, on a des développements, il nous explique que la grande bouche dentée du cheval, והוא מסביר לנו שהפה מלא השיניים של הסוס, c'est le signifiant qui supplée à la grande bouche dévorante de la mère. זה המסמן שבעצם ממלא את התפקיד של הפה הגדול הטורף של האם. Puis on va avoir des textes un peu après le séminaire où il nous dit ובטקסטים נוספים אחרי c'est le הסמינר הוא אומר לנו signifiant qui supplée au grand fi de la jouissance. Ça הוא vient, מדבר על ça זה שזה vient. המסמן שבא במקום הפי הגדול של ההתענגות. Mais surtout, à la fin du séminaire, il supplée au Père réel. ובסוף הסמינר הוא אומר לנו שזה בא כדי למלא מקום בכל הנוגע לאב הממשי. Le Père réel tel que je l'ai défini. כפי שהגדרתי אותו קודם. Et on comprend là pourquoi peu de temps après, וכאן אפשר להבין מדוע זמן קצר לאחר מכן, Lacan dira c'est le signifiant à tout faire. לקאן יאמר שבעצם זהו המסמן שבעצם הוא טוב לכל דבר, הוא סותם הרבה מאוד בחורים. C'est pas un objet, c'est un signifiant à tout faire. זה לא אובייקט, זה מסמן שהוא טוב לכל דבר. Et qu'est-ce qu'il fait? ומה הוא עושה? Il part, verbe parer, au manque de l'autre. הוא בעצם משלים את החסר של האחר. Le signifiant qui part au manque de l'autre. זה המסמן שמשלים את החסר של האחר. Alors avec ça, que peut être la guérison du symptôme? אבל אז מהו אפוא הריפוי של הסימפטום? Eh bien, si ce signifiant... Vous voyez le problème que ça pose, la guérison du symptôme. יש פה בעיה כשמדברים על הריפוי של הסימפטום. Si le symptôme est une solution, אם הסימפטום הוא פתרון, le guérir n'est peut-être pas une urgence. אז אולי לא כל כך דחוף לרפא אותו. Problème. יש פה בעיה. Va-t-on faire sauter un symptôme qui est une solution? למה לסלק סימפטום שהוא בעצם פתרון? Bon, Lacan en tout cas situe exactement la guérison de ce symptôme ולקאן ממקם את הריפוי של הסימפטום הזה dans le texte qui s'appelle l'instance de la lettre, בטקסט שנקרא ערכאת האות, qui est un texte où il a déposé une partie du séminaire sur les psychoses. שם הוא גם כלל חלק מן הסמינר על הפסיכוזות. Et il y a un petit paragraphe, tout יש petit, שם פסקה קטנטונת, où il évoque la lettre dans l'inconscient, שם הוא מדבר על האות בלא מודע, et où on voit qu'il nous dit que la guérison de ce symptôme ושם הוא אומר שהריפוי של הסימפטום הזה est due à l'exhaustion נובע בעצם מהמיצוי de la permutation de tous les signifiants liés au cheval. של הרוטציה או התחלופה של כל המסמנים שקשורים לסוס. Avec l'idée donc כלומר הרעיון הוא qu'on soigne le symptôme
שאם מטפלים בסימפטום, en le développant, מטפלים בסימפטום על ידי הפיתוח שלו. non pas en mettant un couvercle dessus, לא על ידי כיסויו באיזשהו מכסה, mais au contraire, on pourrait le dire en d'autres termes, en métonymisant. אלא להפך, על ידי יצירת מטונימיה שלו. Donc, on le soigne sans recours au père de l'Édipe, vous remarquerez. כלומר, אתם שמים לב שמטפלים בו מבלי להידרש לאבא שבאדיפוס. On le soigne sans forcément lever sa fonction. אנחנו מטפלים בו מבלי בעצם לסלק ממנו את הפונקציה שלו, Par déplacement. אלא על ידי העתקה במקום אחר. Bon, c'est ce que je voulais dire en tout cas sur la première élaboration de Lacan concernant la phobie. זה מה שרציתי לומר על הפיתוח הראשון של לקאן בכל הנוגע לפוביה. Le deuxième grand temps d'élaboration, השלב השני החשוב של הפיתוח שלו, c'est les années 69. חל בשנים שסביב 69. Évidemment, quand on marque des étapes, כאשר מציינים שלבים, il y a toujours des textes avant, des textes après יש תמיד טקסטים לפני או אחרי, qui font que la frontière entre les étapes n'est pas aussi claire que ça. שכמובן, כשיוצרים שלבים, אז מתברר שהגבול בין כל שלב לשלב הוא לא כל כך ברור. Mais il y a deux textes essentiels. אבל ישנם שני טקסטים יסודיים. C'est le séminaire d'un autre à l'autre, זה הסמינר מאחר לאחר, qui se termine en 69, שמסתיים ב-69, et le compte-rendu sur l'acte analytique, והדיווח על האקט האנליטי, rédigé à la même date. שנוסח באותה תקופה. Alors, si je condense les acquis de ce séminaire, qui est à vrai dire très difficile, הסמינר הזה שהוא קשה מאוד, אולי ננסה לתמצת את מה שכתוב פה. très difficile parce que Lacan cherche, Lacan Ou que cherche ses élaborations, הוא קשה כי לקאן בעצם מחפש בו את הפיתוחים שלו. mais ce qui ressort clairement, אבל מה שבכל זאת עולה ממנו בבירור, d'abord, c'est qu'il reconceptualise ce qu'il appelle le symbolique. מה שעולה בבירור ממנו ראשית הוא שהוא יוצר רסימבוליזציה של מה שהוא מכנה הסמלי. Vous savez, à l'heure actuelle, quand quelqu'un me parle du symbolique, אתם יודעים שכיום כשמישהו מדבר איתי על je הסמלי, suis toujours tentée de lui demander qu'est-ce que vous appelez le symbolique. אני תמיד רוצה לשאול אותו, מה אתה מכנה סמלי? Parce qu'à partir de cette date, כי החל מן המועד הזה, Lacan n'appelle plus, ça a l'air, c'est une autre formule. המדובר אצל לקאן בנוסחה אחרת לגמרי. Quand on dit le symbolique, habituellement, avec le Lacan que l'on a assimilé, בדרך כלל, על בסיס לקאן שאנחנו כבר מכירים, כשמדברים על הסמלי, on pense à la chaîne signifiante, אנחנו חושבים על השרשרת המסמנת. avec ses métaphores diverses. והמטאפורות השונות. Voilà, ça c'est le symbolique. זה הסמלי. Alors, vous trouvez dans ces séminaires d'un autre à l'autre, Ah c'est bah, très dans peu ces commenté séminaires, en général, très peu commenté, parce que c'est pas saisi. הפרשנות עליהם היא לקאן מועטה dit. מאוד, כי הם קשים. לקאן אומר בהם, Le symbolique, c'est le numérique. הסמלי בעצם הוא הדיגיטלי. Le symbolique commence au chiffre 1. הסמלי מתחיל בספרה אחת. Il dit pas le nombre 1, il dit le chiffre 1. הספרה אחת, הוא אומר. Il suffit d'un trait pour être dans le symbolique. והדי בקו אחד כדי להיכנס לסמלי. Bon, alors ça change tout, hein. וזה משנה הכל כמובן. Vous comprenez pourquoi il peut dire inconscient sans sujet ולכן אתם יכולים אולי להבין à la fin de son אומר séminaire. בסוף הסמינר שלו, הלא מודע ללא סובייקט. Suffit d'un trait qui marque le corps, די בקו אחד שמסמן את הגוף, on a du symbolique, וכבר יש לנו סמלי. au sens d'un effet, d'un élément de langage. במובן של אפקט, של אלמנט של השפה. Et on a donc
un inconscient symbolique mais sans sujet. כלומר, יש לנו פה לא מודע סמלי, אבל נטול סובייקט. Un inconscient, je cite encore, qui ne détermine pas le sujet, ואני מצטטת שוב, לא מודע שאיננו מגדיר את הסובייקט, mais sa jouissance אלא את ההתענגות שלו et l'objet A. ואת אובייקט A. Et du coup, dès ce moment-là, on a les deux côtés dont je parlais ce matin. ומאותו רגע יש לנו את שני הצדדים שדיברתי עליהם הבוקר. On a d'un côté le sujet, מצד אחד יש לנו את הסובייקט, de l'autre son inconscient, ומהצד השני יש לנו את הלא מודע שלו. le corps entre les deux, si je puis והגוף, dire. אפשר לומר, נמצא ביניהם. Alors dans le séminaire d'un autre à l'autre, בסמינר מאחר לאחר, vous verrez Lacan élaborer cela לקום מפתח את זה, à partir de la formule bien connue, על בסיס הנוסחה המוכרת היטב, le signifiant représente le sujet pour המסמן. d'autres signifiants. המסמן מייצג את הסובייקט D'autres signifiants. של מסמנים אחרים, עבור מסמנים אחרים. Il y a donc les signifiants qui représentent le sujet, כלומר, יש לנו פה מסמנים שמייצגים את הסובייקט, alors lesquels c'est, on verra après. On ונראה va, אחר on va כך se poser la בדיון. question lesquels c'est après, dans la discussion. בדיון נדבר על זה. Et יותר puis il y a בהרחבה. les autres, וישנם אחרים, les autres qui ne représentent pas le sujet. אחרים שאינם מייצגים את הסובייקט. Et je vous fais remarquer, là j'ouvre une parenthèse, ועכשיו אני פותחת סוגריים, pour ceux qui connaissent un peu les textes, עבור מי שמכיר קצת את הטקסטים, que déjà dans Subversion du sujet, כבר בסובברסיה של הסובייקט, Lacan commentant son S de grand tabaret, לקום שמדבר על ה-S של A גדולה חצויה, qui est le signifiant du manque de la jouissance dans l'autre, שהוא המסמן של היעדר ההתענגות באחר, disait c'est le signifiant sans lequel tous les autres ne représenteraient rien. הוא אומר שזה המסמן שבלעדיו כל האחרים לא היו יכולים לייצג דבר. Donc il avait déjà cette idée des deux côtés de la structure. וכבר אז הוא חשב על שני הצדדים של המבנה הזה. Et donc, ce qu'il appelle l'espace de l'autre dans ce séminaire, il l'écrit avec une majuscule, בסמינר הזה הוא מכנה זאת המרחב של האחר, והוא מיידע את זה בה"א הידיעה, qui est l'espace de l'inconscient réel. Hein. שהוא בעצם המרחב של הלא מודע הממשי. C'est un espace où ce qui s'inscrit, זהו מרחב שמה שנרשם בו, ce sont des 1 en série, אלה אחד וזה אחר זה, אחד, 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 אחד. pas en בסדרה, chaîne. לא בשרשרת. Et c'est pourquoi Lacan peut dire, ולכן לקון יכול לומר, un moment plus tard, בשלב קצת יותר מאוחר, contrairement à ce que j'ai dit, בניגוד למה שאמרתי, c'est l'unique fois où il dit contrairement à ce que j'ai dit dans fonction et champ de la parole et du langage, זאת הפעם היחידה שהוא אומר, בניגוד למה שאמרתי בפונקציה בשדה הדיבור והשפה, les signifiants ne font pas chaîne המסמנים אינם יוצרים שרשרת dans l'inconscient. בלא מודע, Ils font série. אלא הם סדרה שם. Bon. Alors, autrement dit, on a d'un côté les signifiants qui représentent le sujet, מצד אחד יש לנו את המסמנים שמייצגים את הסובייקט, qui sont toujours liés au fond au manque, שתמיד קשורים בסופו של דבר לחוסר, au manque à jouir, à la castration, לסירוס, לחוסר ההתענגות, et qui le représentent auprès des signifiants de l'inconscient, ושמייצגים אותו יחסית למסמנים של הלא מודע, signifiants de la jouissance. מסמנים של ההתענגות. Et pour donner une présence clinique à tout ce que je dis là, qui a l'air très abstrait, n'est-ce pas? וכדי להנכיח מבחינה קלינית את כל מה שאמרתי עד עכשיו שהוא די מופשט, Lacan dit ceci. אומר לקרוא את הדברים הבאים.
Qu'est-ce qui pousse le sujet à se faire représenter? מה דוחף את הסובייקט לגרום לכך שיהיה מיוצג? Qu'est-ce qui pousse le sujet à se faire représenter מה דוחף את הסובייקט לגרום לכך שיהיה מיוצג? auprès des autres signifiants? ליד או אל מול המסמנים האחרים. Façon de dire que ce n'est pas un pur effet de structure. כלומר, הכוונה היא שזה לא אפקט מבני בלבד. Ce n'est pas un automaton. אין פה אוטומטון. Le sujet y est poussé. הסובייקט בעצם נדחף לכך. Il répond. והתשובה Qu'est-ce שלו, qui le pousse? Le feu aux fesses. מה שדוחף אותו זה שפוער לו התחת. Qu'est-ce que ça veut dire? מה פירוש הדבר? Ça veut dire la recherche d'une jouissance un peu supérieure כלומר, חיפוש אחר à la התנגדות jouissance castrée qui est son sort. קצת עליונה יחסית להתענגות המסורסת שהיא הגורל שלו. Et qu'il va chercher du côté des autres signifiants. ואז את זה הוא מחפש בצד של המסמנים האחרים. Donc ça désigne au fond la visée de jouissance. וזה בעצם מציין את הכיוון והמטרה של ההתענגות. Parce que tous les S1 qui représentent le sujet כי כל ה-S1 שמייצגים את הסובייקט ont bien un rapport à la jouissance, הם בעלי זיקה או יחס להתענגות. mais sous la forme de la jouissance castrée, אבל castration de jouissance. בצורת ההתענגות המסורסת, סירוס ההתענגות. Et donc, si on l'écrivait, on a d'un côté אם היינו כותבים זאת, יש לנו מצד אחד les S1 du sujet, les sons, S1 של הסובייקט et la castration. והסירוס, Flèche, חץ, direction vers l'autre, l'inconscient comme autre, לכיוון הלא מודע כאחר, où sont inscrits les signifiants de la jouissance. שם רשומים המסמנים של ההתענגות. Et dès ce séminaire, וכבר מהסמינר הזה, si on lit soigneusement, אם אנחנו קוראים היטב qu'on déduit bien, ומסיקים מסקנות נכונות, la phobie est le premier signifiant de l'inconscient. הפוביה היא המסמן הראשון של הלא מודע. Le premier signifiant, המסמן הראשון, le premier symptôme, הסימפטום הראשון, qui, de l'érection réelle du petit Hans, שמהזקפה הממשית של הנס הקטן, cette érection qui est un fait de la nature, זקפה שהיא תוצאה טבעית, fabrique un premier signifiant נוצר פה מסמן ראשון de la jouissance. של ההתענגות, Et il est à noter ויש לציין que c'est une création. שזו בעצם יצירה. Il n'a pas trouvé ce signifiant cheval dans le discours de l'autre. הוא לא מצא את המסמן הזה סוס בשיח של האחר. Alors évidemment, c'est une thèse sur laquelle il faut s'arrêter, qu'il faut assimiler, digérer. Parce que כלומר, sinon, יש פה חומר לעיכול. on ne peut pas avancer. קשה מאוד להתקדם אם לא להשלים היטב את מה שנאמר פה. Alors, on pourrait se dire, alors il n'y a pas d'inconscient avant la phase phallique. אז אתם יכולים להגיד אז רגע, אין לא מודע לפני השלב Pas הפאלי, d'inconscient avant la phase phallique. אין לא מודע לפני השלב הפאלי. Alors ça nous surprend. וזה מפתיע אותנו כמובן. Beaucoup. מאוד. Puisque nous sommes habitués par Lacan lui-même כי הורגלנו על ידי לקו עצמו à répéter לחזור ולומר que le langage est là d'avant, שהשפה נמצאת קודם, que le discours de l'autre est là d'avant, שהשיח של האחר נמצא כבר מקודם, avec l'effet qui consiste à fabriquer les pulsions, עם האפקט שעיקרו לייצר את הדחפים, à produire les pulsions à partir des besoins. לייצר את הדחפים על בסיס הצרכים, Et en effet,
chez un enfant comme Hans, ואכן אצל ילד כמו האנס, on a tout le set des pulsions présentes. יש לנו את כל הסדרה של הדחפים שקיימת. Il suffit de lire le texte de Freud, le commentaire de Lacan, il n'y a pas de doute. די לקרוא את הטקסט של פרויד ואת הפרשנויות של לקאן, אין פה שום ספק. Et il ne fait pas de doute que le discours du désir de la mère ואין ספק שהשיח של העיווי, le discours qui porte le désir de la mère של העיווי של האם, est déjà là, השיח הזה נמצא כבר שם. qui détermine le sujet, והוא מגדיר את le הסוגיה, petit Hans. את האנס הקטן. Et Lacan s'évertue à longueur de leçon à nous le montrer. ולקאן משתדל לאורך כל השיעורים שלו להראות לנו את זה. Comment le petit Hans est pris dans ce discours de la mère et doit se positionner. כיצד האנס הקטן בעצם נתון בתוך השיח הזה של האם וצריך למצוא את המיקום שלו. Mais je note deux choses. אבל שני דברים אני מציינת כאן. C'est que, quelle que soit la mère, תהא אשר תהא האם, quelle que soit la mère d'un enfant, אמו של ילד, si on tire les conséquences de ce que Lacan a dit dans Subversion du sujet, אם אנחנו נסיק את המסקנות המתבקשות ממה שאומר לקאן בסובברסיה של הסובייקט, en écrivant S de grand A barré, שהוא כותב ומסמן את ה-S של ה-A הגדולה החצויה, aucun discours de la mère ne Oh. peut dire ce qu'est sa jouissance. שום שיח של האם אינו יכול לתאר מהי ההתענגות שלה. Le discours va laisser entendre son désir, השיח שלה ייתן לנו להבין מהו העיווי שלה, sa jouissance est un point d'interrogation. אבל ההתענגות שלה זה כבר סימן שאלה. Et donc, on n'a pas de signifiant de la jouissance de la mère. ולכן אין לנו מסמן של ההתענגות של האם. Et ce n'est sûrement pas le phallus, וזה בוודאי לא הפלוס. puisque tout est fait pour nous expliquer que ce n'est pas le phallus. משום Qui שהכל l'intéresse. נעשה כדי להסביר לנו שזה לא הפלוס שמעניין אותה. Bon. Alors ça, c'est la première remarque. זוהי הערתי הראשונה, אומרת המרצה. Et d'ailleurs, là j'ai fait une incise, ואגב, אני il y מוסיפה עוד a une phrase de Lacan intéressante הערת אגב, יש משפט מעניין של לקאן, et qui a l'air un peu provocant. שנראה קצת מתגרה. Il dit à un moment, tardivement, je ne sais plus quelle date, הוא אומר, 75, oui. בשלב מאוחר, נדמה לי סביב 75, Vous êtes tous des fausses couches du désir qui vous a engendré. Des fausses couches. אתם כולכם הפלה טבעית של העיווי שחולל אתכם. Oui, oui, il faut bien le dire. Hein. Oui, c'est ça. Oui. Vous êtes tous des fausses couches du désir qui vous a engendré. אתם כולכם הפלה טבעית של העיווי שחולל אתכם. Et il dit ça sans plus d'explication. À charge pour nous de l'expliquer. והוא לא מוסיף הבהרות והסברים, וזה בעצם מלאכת ההבהרה כאן מוטלת עלינו. Et si vous réfléchissez pour l'expliquer, ואם תחשבו, qu'est-ce que c'est qu'une fausse couche? מהי בעצם הפלה טבעית? Une fausse couche, eh ben, c'est un petit vivant זהו יצור חי קטן, qui est engendré, שנוצר, mais qui n'est pas à terme. אבל לא הגיע לסוף ההיריון. On ne le mène pas à terme. C'est ça la fausse couche. עובר בעצם שלא מביאים אותו עד סוף הדרך. C'est une grossesse qui ne va pas à son terme. הריון שאיננו מגיע לכלל סיום. Hein? C'est une grossesse qui ne va pas à son terme, une fausse couche. הריון שלא הגיע לסיומו. Hein? Non. Une fausse couche, c'est pas un prématuré. הפלה טבעית, זה מה ששולם. C'est une grossesse qui ne va pas à terme. זה הריון שלא נשלם. Donc ça veut dire, vous êtes une fausse couche du désir qui vous a engendré. אתם הפלה טבעית Veut dire, או בעצם עובר לא גמור. אולי זה יותר נכון. עובר לא גמור של העיווי שחולל אתכם. le désir de l'autre ne peut pas vous mener à terme. כלומר, העיווי של האחר אינו מסוגל להוביל אתכם
עד לסוף הדרך, עד להשלמת התהליך. Le désir, je traduis, le désir de l'autre vous engendre, ואני מתרגמת, אומרת המרצה, פר- העיווי של האחר מחולל אתכם, היא מייצר אתכם, vous permet de lier votre ineffable et stupide existence הוא מאפשר לכם לחבר את הקיום שלכם, שהוא גם מטופש וגם au בל désir de יתואר, l'autre, לחבר אותו אל העיווי של האחר, mais le désir de l'autre ne décide pas de votre inconscient. אבל העיווי ריאל. של האחר אינו מחליט לגבי הלא מודע הממשי שלכם. Parce que là, il ne peut rien. משום ששם אין לו שום כוח ושום סמכות. Et donc, vous comprenez que de ce fait, on peut dire la phobie, premier signifiant de l'inconscient. אתם מבינים שמתוך כך אפשר לומר שהפוביה, הבעת, היא המסמן הראשון של הלא מודע. Premier signifiant émergé, המסמן הראשון שעולה, advenu, שנולד, שנוצר, à partir de l'angoisse du petit sujet, מתוך המועקה של הסובייקט הקטן. et qui ne lui a pas été soufflé par le discours de l'autre. ולא משהו שנלחש באוזנו על ידי השיח של האחר. C'est pas un signifiant d'emprunt. אין זה מסמן מושאל. Et c'est tellement vrai que les phobies infantiles n'ont pas que le cheval comme signifiant. וזה נכון שהפוביות של הילדים אין להם סוס כמסמן. Chacun trouve son signifiant כל אחד מוצא את המסמן שלו à partir d'éléments de la réalité. על יסוד אלמנטים מתוך המציאות. Donc, premier signifiant de l'inconscient du sujet, כן, מסמן ראשון של הלא מודע של הסובייקט, qui ne dérive pas du discours de l'autre. שאיננו נובע מתוך השיח של האחר. Ça, c'est le deuxième temps, זהו השלב השני, tel que je l'ai commenté. כפי שאני Alors, פירשתי זאת. arrivons au troisième temps. נגיע איפה אל השלב השלישי, Conférence de Genève, celle dont j'ai extrait la citation tout à l'heure, ההרצאה בז'נבה, שמתוכה ציטטתי קודם לכם, c'est-à-dire une conférence qui vient après le séminaire encore, הרצאה שבאה כבר אחרי הסמינר אנקור, après l'idée que l'inconscient est un savoir, אחרי שכבר עלה הרעיון שהלא מודע הוא ידע, que le savoir c'est de la coalescence entre la jouissance et le signifiant. ושהידע הזה הוא בגדר התלכדות בין ההתענגות והמסמן, Le signifiant est objet, ושהמסמן הוא אובייקט. c'est autre chose que de représenter la jouissance. זה משהו אחר מאשר Je l'ai דרך dit, לייצג את déjà. ההתענגות, אמרתי זאת כבר, אומרת On est à un המרצה. temps où Lacan peut... On est à un temps où Lacan peut dire vous jouissez de votre inconscient. אנחנו בשלב שבו לקאן יכול לומר, אתה מתענג על הלא מודע שלך. Autrement dit, l'inconscient est objet de jouissance. כלומר, הלא מודע הוא אובייקט של התענגות. Alors, c'est là que Lacan nous dit, Freud a inventé l'inconscient à partir de l'érection du petit garçon. ולכן אומרים לנו שפרויד המציא את הלא מודע החל מאותה זקפה של הילד הקטן. Ça veut dire que l'inconscient כלומר, commence à l'inscription d'un signifiant, הלא מודע מתחיל ברישום של מסמן, d'un signifiant de la jouissance phallique. מסמן של ההתענגות הפאלית. Premier signifiant d'inscription de la jouissance phallique. מסמן ראשון של הרישום של ההתענגות הפאלית. Et Lacan a beaucoup commenté ça, l'érection traumatique. דירקציון Traumatique. Il le reprend dans cette conférence. Non, T- c'est un traumatisme. un C'est un traumatique. traumatisme. Oui. הוא מדבר על הזקפה הטראומטית. Relisez cette conférence. אם C'est תשובו ותקראו את אותה une הרצאה. conférence où Lacan, comme il fait une conférence, il essaye de s'expliquer. זאת הרצאה שבה הוא מנסה, בדרך כלל שהוא מרצה, הוא מנסה להסביר את עצמו. Donc c'est précieux pour les lecteurs. Parce que- ולכן זה מאוד חשוב למי שקורא אותו. Et donc, qu'est-ce qu'il nous dit à partir du petit Hans? ומה בעצם הוא אומר לנו על יסוד המקרה של האנס הקטן? L'érection du petit garçon n'est pas auto-érotique. הזקפה של הילד הקטן איננה אוטו-אירוטית, Elle est traumatique. היא טראומטית. C'est une apparition de réel זוהי הופעה של הממשי,
qui a besoin de se connecter au signifiant. שיש לו צורך להתחבר אל המסמן. Il dit le pénis traumatique, הוא מדבר על הפין הטראומטי, parce qu'il est extérieur au corps pulsionnel, justement. משום שהוא חיצוני לגוף הדחפי. Et Lacan dit, la tâche du petit anse, ולכן אומר לנו, c'est très joliment et simplement dit, הוא אומר את זה בצורה מאוד פשוטה ויפה, c'est de dompter cette érection avec des mots. שהתפקיד או המטלה של הנס הקטן היא בעצם לאלף, באלף, את הזקפה הזאת באמצעות מילים. Autrement dit, d'arriver par les mots כלומר, להצליח באמצעות מילים, à l'intégrer dans l'espace du sujet, להכליל אותה בתוך המרחב של הסובייקט. l'espace imaginaro-symbolique. המרחב הזה שהוא דמיוני סמלי. Et Lacan nous redit ce qu'est le cheval. ואז לקאן חוזר ואומר לנו מהו הסוס. Ce n'est plus une métaphore de substitution, זו כבר לא מטאפורה חליפית, pas seulement le premier signifiant de l'inconscient. ולא רק המסמן הראשון של הלא מודע. Il nous dit, והוא אומר לנו, il incarne le pénis. הסוס הזה Le מגלם את cheval הפין. est incarnation de la jouissance du pénis. הסוס הוא ההתגלמות של התענגות הפין. Autrement dit, il est signifiant joui, במילים אחרות מדובר במסמן שהתענגו עליו. pas seulement signifiant qui indique la jouissance, לא רק signifiant מסמן en lui-même שמצביע joui. על התענגות, אלא מסמן שבעצמו חווה התענגות, שהתענגו עליו. Et là, on saisit vraiment וכאן אנחנו תופסים que la באמת jouissance de cet inconscient proprement dit, שההתענגות של אותו לא מודע בפשט שלו, c'est de la jouissance phallique. הוא ההתענגות הפאלית. Bon, il y aurait là des développements à faire, je laisse, parce que יש ודאי מקום לפיתוחים נוספים כאן, אבל אני לא אכנס לכך, אומרת המרצה. la jouissance phallique ההתענגות הפאלית trouve son origine sans doute dans l'érection pénienne, מקורה הוא, יש להניח אכן בזקפה של הפין, mais elle suppose que cette érection pénienne אבל היא גם מניחה שהזקפה הזאת של הפין soit connectée à un, au chiffre de 1, מתחברת אל de אחד, signifiant. אחד כמו הספרה אחת, אחד של מסמן. Alors phallique, ça ne veut pas dire pénien, hein, ça veut ולכן dire connexion entre une jouissance פאלי אין et פירושו של les הפין, 1 qui viennent de la langue et des mots. אלא חיבור אל משהו שבא מן חיבור של האחד אל משהו שבא מן השפה ומן המילים. De même que jouir du déchiffrage, comme dit Lacan, באותה מידה, כפי שליהנות מפענוח, כפי שאומר זאת לקאן, c'est jouir des chiffres 1, 1, 1 des פירושו signifiants להתענג על המספרים 1, 1, 1 של המסמן, et pas de leur sens. ולא על המובן שלהם. Et on voit dans cette conférence, je cite ça en dernier, רואים זאת באותה הרצאה, ובציטטה הזאת משם אסיים, אומרת המרצה. Lacan reformuler ce qu'il a appelé la signification du phallus. לקאן מנסח מחדש את מה שהוא כינה המשמעות של הפלוס. Vous remarquez que cette signification du phallus, arrivée là, elle n'a plus aucune relation avec le père. והמשמעות של הפלוס בנקודה הזאת כבר אין לה שום קשר לאב. Jusque-là, Lacan nous dit que la signification, l'abeille de Thun, il avait traduit signification. עד עתה אומר לנו לקאן שאת הבדויטונג הוא תרגם כמשמעות. Mais que ce n'est pas une bonne traduction, אבל אין זה תרגום טוב, אומר parce que, לקאן. dit-il, beille de Thun du phallus, משום שהבדויטונג של הפלוס, אומר לנו c'est לקאן, tout à fait différent du sens. זה משהו שונה לגמרי מן המובן. Et il dit, ce n'est pas l'effet de sens, הוא אומר, אין כאן אפקט של מובן, la signification du phallus, ça המשמעות désigne של הפלוס le rapport au réel.
מצביעה על הזיקה אל הממשי. Alors, le rapport au réel, והזיקה אל הממשי, comme chaque fois qu'on trouve le mot réel chez Lacan, il faut se demander quelle est la définition du réel dans cette phrase. כמו בכל מקרה שבו אנחנו נתקלים במונח ממשי אצל לקאן, גם כאן אנחנו צריכים לשאול את עצמנו למה הכוונה כאן בשימוש במונח ממשי. On peut dire évidemment que le réel ici, שהממשי כאן, vu le reste du développement, לאור הפיתוחים שקדמו לזה, c'est ce qu'il appelle la coalescence זה מה שהוא מכנה ההתלכדות de la réalité sexuelle, של הממשות המינית, à savoir ce qui effraie le petit Hans. כלומר מה שמפחיד את האנס הקטן, La coalescence de cette réalité sexuelle ההתלכדות avec les mots. Avec les mots. של אותה ממשות מינית או מציאות מינית עם המילים. Donc le réel ici pourrait se nommer Yadlin. והממשות איפה כאן במקרה הזה אפשר לומר שזה בעצם יש מן האחד. Et évidemment ce Yadlin, on va le connecter nous avec il n'y a pas de rapport sexuel. והיש מן האחד כאן זה משהו שאנחנו מחברים אותו לאין קשר מיני כפי שהוזכר לאחרונה. Donc je vous invite, אין יחס מיני. ceux qui ont le temps, אני מזמינה אתכם איפה, לאלה מביניכם et qui en éprouvent la nécessité, שחשים צורך בכך, de retravailler cette relecture de la signification du phallus. לעבוד על הקריאה המחודשת הזאת של המשמעות של הפלוס. Qui va de pair avec l'idée de l'inconscient, qui va de pair avec l'idée de l'inconscient réel, עולה בקנה אחד עם הרעיון של הלא מודע הממשי, sans sujet, נטול סובייקט, mais auprès duquel le sujet se représente. אבל שלידו הסובייקט מייצג את עצמו. Voilà. עד כאן. יהודה ישראלי. לא שומעים. לא שומעים אותך. לא שומעים אותך בכלל, או שתתקרב או שהוא תיקן את המיקרופון בינתיים, אז... אוקיי. Subversion of the subject and dialectical desire, Oui. יש תיאור, ובגרף ההיווי יש תיאור דומה של מפגש מיתי בין האורגניזם למסמן. בין מי למי? בין האורגניזם לבין המסמן, שהתוצאה של המפגש הזה זה הסובייקט האחר, הסובייקט השסוע, האחר והפתיעה. עוד פעם, רגע, אתה אומר הרבה דברים ואתה אומר אותם מהר, אוקיי? אז הסובייקט החצוי, Sujet barré, il est barré, il est barré, oui. זה הסובייקט החצוי, האחר החצוי, והפתיעה, שהוא הנופל. שהוא כמו מה שנאמר על ההפלה הטבעית. Non, non, qu'est-ce qu'il dit de petit a? שוב, מה אתה אומר על ה-A הקטנה? Le sujet est barré. Le sujet est dans les trois éléments. Donc le sujet barré, l'autre barré et le petit a. עכשיו, השאלה היא, אם אפשר בצורה דומה לדבר על ההתפצלות של הלא מודע. מצד אחד להיות המסמן של החסר באחר, של שרשרת המסמנים, מצד שני הפתיעה, הלא מודע שהייתה. האם אפשר לראות בתיאור הראשוני, המיתוס הזה, משהו שכבר שם חבוי החלוקה לשני סוגי לא מודע. לשני סוגי? לא מודע. C'est division en deux types d'inconscient. Deux types d'inconscient? Non, non. C'est ce qu'il a dit? Ah oui, c'est ce qu'il dit. Alors, une première remarque tout de suite.
Tout de suite. הערה ראשונה מיד, Quand il écrit subversion du sujet, כשהוא כתב את הסובוורסיה של הסובייקט, Lacan ne dispose pas de l'objet A. ללקון עדיין אין את אובייקט A. Il écrit la formule du fantasme S barré poinçon de A. הוא כותב את הנוסחה של הפנטזמה S חצויה, מאוין, A. L'élaboration de l'objet A proprement dit, אבל הפיתוח של אובייקט A, tel que nous en parlons maintenant, שאנחנו מדברים עליו היום, comme cause du désir, כסיבה להיווי, ça commence dans le séminaire de l'angoisse. זה מתחיל בסמינר על המועקה. Et donc, quand il écrit S barré poinçon de A, כשהוא כותב S חצוי מאוין של c'est A, l'objet du fantasme. זה האובייקט של הפנטזמה. Donc on ne peut pas dire que dans le graphe, on a trois éléments, S barré, A barré et A. On n'a אפשר pas להגיד A. שבגרף הזה יש 3 אלמנטים. On peut S חצוי. l'injecter rétrospectivement. אין את ה3 אלמנטים האלה שמנית, אפשר להכניס את זה בצורה רטרוספקטיבית, זה כן. Parce que ce qui l'inaugure de façon pas toujours facile à comprendre dans le séminaire de l'angoisse, משום שבסמינר של המועקה, מה שבעצם הוא פותח בו לראשונה ולא בצורה כל כך ברורה, c'est une précision sur ce qui manque. הוא בעצם רוצה להביא שם כמה דיוקים על מה שחסר. Jusque-là, il a parlé du manque à être. עד עכשיו הוא דיבר על חסר ההוויה, À partir du séminaire de l'angoisse, אבל בסמינר המועקה il situe l'objet A comme une soustraction de vie. הוא מציין את אובייקט A Une כמשהו soustraction שמחסירים מן החיים, opérée sur le vivant. שפועל על החי. Et c'est quand même pas la même chose que le manque à être. וזה לא אותו דבר כמו חסר Donc ההוויה. juste pour cadrer ça, רק כדי להביא דברים לדיוקם. אני רוצה לשאול, במידה והסוס של הנס הקטן היה במקור סוג של S1 שליקד את המסמלים ההתנהגות, ובסופו של דבר ניתן היה לשלב אותו בתוך שרשרת המסמנים, השאלה שלי היא האם בפוטנציאל כל ה-S1ים, אלה שמצויים בסדרה ולא בשרשרת, בלא מודע הממשי, האם יש לגביהם את אותו פוטנציאל של קישור לשרשרת המסמנים? laquelle chaîne? chaîne des signifiants. Oui, mais laquelle? איזה שרשרת המסמנים? שרשרת מסמנים מ-S2 ואילך, מה שמצוי בשרשרת ולא בסדרה. Ah, c'est pas une chaîne, ça. chaîne et non pas en série. Oui, oui, oui. Je ne suis pas sûre de la question. Vous voulez des éclaircissements? Il s'agit dans ce que Lacan tente et ce que nous faisons en le suivant, במה שמנסה לקום ובמה שאנחנו עושים כשאנחנו הולכים בעקבותיו, il s'agit de penser ce qui se présente dans la clinique צריך לחשוב על מה שמגיע אלינו בקליניקה et dans la psychanalyse. ובפסיכואנליזה. C'est pour ça que ça peut évoluer, לכן זה יכול בעצם להשתנות ולהתפתח. parce qu'on peut faire une première construction, אפשר כמובן ליצור איזשהו מבנה ראשוני, s'apercevoir qu'elle est limitée, ולראות שהוא מוגבל, alors on fait une autre construction où on corrige la première. משהו נוסף, או מתקנים את המבנה הראשון. Ce qui veut dire que la façon de penser la psychanalyse, כלומר, צורת החשיבה שאנחנו חושבים את הפסיכואנליזה, je ne vais pas dire qu'elle a structure de fiction, אני לא רוצה להגיד כמובן שיש לה איזשהו מבנה של קיבוע, mais elle partage avec la fiction אבל יחד עם הפיקציה, C'est-à-dire FICTION? non, c'était, oui, C'était. oui, שיש לה משהו משותף עם הסיפור, עם הפיקציה. son caractère évolutif. זאת אומרת את אותו פן התפתחותי. C'est pourquoi on ne peut pas, on ne doit pas prendre aucune élaboration de Lacan comme un dogme. לכן להתייחס כאל דוגמה לכל דבר שלקן פיתח. Il faut comprendre qu'est-ce qu'il cherche à penser à tel moment, צריך להבין מה הוא ביקש להביע ברגע מסוים,
comment il répond, איך הוא מצא לזה פתרונות, qu'est-ce que ça laisse d'impensé qui fait qu'il fait un pas de plus. ומה זה מאפשר כדי לצעוד צעד אחד קדימה. Et donc, si on le prend ainsi, ואם מתייחסים לזה כך, on ne peut pas se poser la question, est-ce que c'est plutôt une métaphore ou est-ce que c'est pas une métaphore, la phobie? אז אנחנו לא יכולים לשאול את עצמנו את השאלה אם הפוביה היא מטאפורה או לא מטאפורה. Voilà. אז אני ארשה לעצמי לשאול שאלה באותו הקשר. אם כך, מה גורלה של הנברוזת הילדות? נברוזת הילדות? נברוז אינפנטיל. Quel est le sort de la névrose infantile? האם היא עדיין רלוונטית בפיתוח המאוחר של לקאן? ובאיזה אופן? Plus tardif de Lacan, et si oui, de quelle manière? מה? לא, נברוזת ילדות, ההבניה של הילד בונה סביב ה... de l'homme louédin, je parle de la névrose infantile. כן, כן, בוודאי. Je ne vois rien dans l'enseignement de Lacan qui récuse la névrose infantile. מה? אני לא רואה שום דבר בהוראה של, לא רואה שום דבר בהוראה של לקאן שבעצם מפריך את הנברוזה של הילדות. La névrose infantile, sauf que ce qu'on appelle la névrose infantile, חוץ מזה שמה שמכנים הנברוזה של הילדות, ça s'enracine dans le rapport au désir de l'autre. זה בעצם מקיש שורשים ביחס ליבוי של האחר. Lacan n'a jamais récusé, comment dire récusé? Vous n'aviez pas l'air de comprendre le mot. Oui, mais je comprends. Lacan n'a jamais récusé l'incidence du désir de l'autre sur le sujet. הוא מעולם לא חזר בו בכל הנוגע להיכרות או להשלכות של היבוי של האחר על הסובייקט. Sauf qu'il en est venu à partir justement des symptômes comme fiction de jouissance. אבל בסיס אותם סימפטומים כמתקבעים, התקבעות של ההתענגות, à poser fortement que le désir de l'autre ne fait pas tout. הוא אמר שהריבוי של האחר זה לא הכל, לא עושה את הכל. Le désir de l'autre a une incidence sur יש להריבוי של האחר השלכות ce que j'ai appelé la vérité du sujet, על מה שכיניתי האמת של הסובייקט, sur son propre désir. על ההיבוי שלו עצמו. C'est une marque. On peut dire qu'il y a une marque du désir de l'autre chez chaque sujet אפשר לומר שיש parlant. סימן של ההיבוי של האחר אצל כל סובייקט מדבר. Éventuellement une marque de la non-rencontre avec le désir de l'autre. בעצם סימן של אי המפגש עם ההיבוי של האחר. Mais ça, c'est de la clinique assurée, je veux dire. זאת קליניקה ודאית. Lacan élabore ensuite ce qui ne vient pas du désir de l'autre, mais ça ne récuse pas. מפתח את מה שלא מגיע מן ההיבוי של האחר, אבל זה לא מפריך את מה שהוא אמר קודם. Pas du tout. לגמרי לא. מישהו שם בסוף רצה לשאול משהו? בבקשה. אני רוצה להתייחס דווקא לחלק שלא מגיע מהליווי של האחר. Je voudrais me référer à cette partie qui justement n'arrive pas du désir de l'autre. Oui, ne vient pas du désir. Oui. אם הבנתי נכון, Si j'ai bien compris, קולט, את אמרת vous avez dit שכל אחד מוצא איזשהו מסמן que chacun trouve un במציאות. signifiant dans la réalité. את אמרת קודם מהמציאות, Le trouve pas. Oui. סוג של המצאה, אבל החומר מגיע מהמציאות. אז מכאן אני רוצה שני דברים. אחד, האם הכוונה היא השפה או הללונג? La langue במילה אחת? La langue. Est-ce que vous parlez de la langue ou de la langue? ההמצאה של הנס הקטן L'invention du petit Hans, כוללת את השימוש במסמן. elle comprend l'utilisation d'un signifiant.
Oui. אוקיי? Oui. So, הדבר השני שרציתי להגיד זה, קודם כל, האם מדובר בשפה או בללם? זאת השאלה. עכשיו, אם הסובייקט הוא זה שלוקח מהמציאות, מסמן. זה לא בא מהליווי של האחר. Non, mais ça, c'est pas vrai. J'ai pas dit ça. J'ai pas dit ça. לא אמרתי את זה. אז אם את יכולה להבהיר את זה, כי זה לא כל כך ברור. Ouais, ouais. מאיפה זה Oui, נלקח? d'accord. Ouais, D'où ouais, ouais. ce que ça vient, d'où ce qu'il le prend. Alors, la question revient à demander השאלה היא בעצם, qu'est-ce qui fait que ce qui effraie Hans, מה גורם לכך שמה שמפחיד את הנס, c'est l'expression de Lacan, ce וזה qui הביטוי של l'effraie, הנס, מה שמפחיד אותו, ce qui l'effraie sur le tard, ובדיעבד, c'est-à-dire pas du tout à partir des pulsions partielles, mais à לא על partir בסיס הדחפים החלקיים, de la phase phallique. אלא החל מהפאזה הפאלית. Qu'est-ce qui fait que le signifiant, c'est le cheval, מה גורם לכך שהמסמן הוא הסוס, et pas le loup, ולא הזאב, et pas l'araignée, ולא העכביש, et pas tout ce que vous voulez. או כל מה שאתם רוצים. Tous ces signifiants, tout ce petit bestiaire כל infantile qu'on גן connaît bien. החיות הקטן הזה של הילד, Alors, il est évident que le mot cheval, il est dans la langue. ברור dans la langue, שהמילה סוס היא בשפה, dans la langue au sens de l'idiome. שפה המדוברת, המקובלת. La langue que parle le petit Hans, c'est l'allemand. והשפה שבה הוא מדבר הנץ הקטן זאת Donc le גרמנית. cheval, il est là en allemand. אז הסוס נמצא שם בגרמנית. Donc ça vient de la langue dans laquelle il est né. זה בא מהשפה שאליה הוא נולד. Par ailleurs, je n'ai pas parlé du tout de cela, la dimension imaginaire dans la phobie. ויש עוד משהו שלא דיברתי עליו בכלל, וזה הצד הדמיוני בפוביה. Le signifiant ne vient pas de la réalité, המסמן לא בא מהמציאות, mais il se trouve que ce signifiant אבל מסתבר שהמסמן הזה désigne un objet de la réalité. מצביע על אובייקט במציאות. Les chevaux qui piétinent, qui tombent, qui mordent, tout ça. סוסים שנושכים, שדוהרים וכולי. Donc c'est un signifiant qui est à la jonction כלומר, המסמן הזה נמצא בצומת de la langue et de l'imaginaire. של השפה ושל הדמיוני. Alors on peut dire qu'à partir du moment אפשר גם לומר שהחל מאותו רגע, où ce signifiant est promu שבו המסמן הזה מקודם comme premier signifiant de l'inconscient, למקום שמסמן ראשון של הלא מודע, il fait partie de la langue du sujet. אז הוא הופך להיות חלק מהלשון של הסובייקט. Mais à partir de ce moment-là. אם הבנתי נכון, אפשר להבין למה אמרת בהרצאה הקודמת שלך, שבסוף אנליזה פחות כועסים על ההורים. כי זו בעצם התקלות של הילד מסמן, אז הוא בחר אותו. Avec le signifiant, c'est l'enfant qui a choisi le signifiant. Enfin, c'est un avènement de signifiant. Parce qu'aucun enfant n'a le sentiment qu'il choisit son... Oui. Je ne sais pas si c'est ça qui apaise les relations avec les parents. Je crois que ce qui apaise les relations avec les parents, pour autant que ça se produise après une analyse, je crois que c'est plutôt que d'une part, le sujet prend la mesure du fait que dans ce qui se passait avec ses parents,
זה נובע מכך שמצד אחד הסובייקט מבין שמה שקרה עם ההורים שלו, il était largement responsable, שבחלק הזה הוא היה די אחראי לכך, et que d'autre part, אבל מצד שני, ce qui se passait avec ses parents n'est peut-être pas l'essentiel, מה שקרה עם ההורים שלו אולי לאו דווקא הדבר המהותי, ou n'est qu'une partie de l'essentiel. או שזה רק חלק מהדבר המהותי. Alors maintenant, quand même, je voudrais ajouter quelque chose, הייתי רוצה להוסיף משהו, toujours pour insister sur le fait que ça ne vient pas de l'autre cheval. זה כדי להדגיש את העובדה שזה לא בא מהאחר, סוס. On a un autre exemple יש לנו דוגמה נוספת. qui vient de Freud, que Lacan a beaucoup commenté, שלקון הרחיב אליו את הדיבור בפרשנויות. qu'il reprend en 75 dans ses conférences aux États-Unis. והוא חזר לכך ב-75 בהרצאות שהוא נשא בארצות הברית. C'est l'exemple de la fixation sexuelle הדוגמה של הקיבעון המיני de l'homme au brillant sur le nez. של האיש שהיו לו ברק. מה היו לו? ברק. Oui. שהיה לו אף מבריק. ברק באף. לאיש שהיה ברק באף. Alors là, on voit vraiment un symptôme qui se constitue sans relation à l'autre. ואנחנו רואים פה סימפטום שממש מתהווה ללא יחס לאחר, ללא זיקה לאחר. Qui se constitue entre deux langues, וזה קורה בין שתי שפות, en fonction de l'équivoque entre brillant sur le nez et regard sur le nez. כתוצאה מאיזשהו עמימות או דו משמעות בין ברק על האף ומבט על האף. Une équivoque translinguistique. זה משהו בין השפות. C'est l'anglais et le français. Anglais-allemand. בין האנגלית לבין הגרמנית. Une équivoque translinguistique. שהייתה פה איזו דו משמעות שנוצרה כתוצאה מהמעבר בין שתי השפות. גלנץ וגלנץ. גלנץ בגרמנית וגלנץ באנגלית. גלנץ מבט באנגלית וגלנץ ברק בגרמנית. Entre allemand et anglais, בין גרמנית c'est presque לאנגלית, le même mot. זאת כמעט אותה מילה. Pas le même mot, mais presque. כמעט. Et donc, le brillant sur le nez אם כן, הברק על האף devient une condition érotique pour ce sujet. הופך להיות בעצם איזשהו תנאי אירוטי לסובייקט הזה. Ça se fixe de façon parfaitement contingente, וזה מתקבע בצורה קונטינגנטית לגמרי. en fonction de sa curiosité infantile, כפונקציה של סקרנות הילדותית שלו. son goût pour regarder, bien sûr. והנטייה שלו להתבונן, להסתכל. Et ça doit rien au désir de l'autre. ואין לזה שום קשר עם היבוי של האחר. On voit là un symptôme וכאן אנחנו רואים סימפטום inoffensif au demeurant, שלא מזיק. hein, qui ne fait pas de mal, שלא מזיק לאף אחד. qui n'empêche rien, je veux שלא dire. מונע שום דבר. C'est un symptôme au niveau du fonctionnement sexuel. זהו סימפטום במישור של התפקוד המיני. On voit que ça se fixe de façon accidentelle, אנחנו רואים שזה מתקבע בצורה contingente, קונטינגנטית. que c'est pas déterminé par l'autre du discours, du désir maternel. Avec une autre mère, un autre père, ça aurait été pareil. עם אב אחר, עם אם אחרת, זה היה אותו דבר. Donc, on perçoit là, effectivement, qu'il y a une dimension de l'expérience. ואז אנחנו רואים פה שיש איזשהו ממד של החוויה, Tout n'est pas déterminé par le désir de l'autre. שלא הכל מוגדר על ידי היבוי של האחר. Voilà. אוקיי, אנה, בבקשה. אני רוצה לשאול משהו שקשור להצעה הקודמת, וקשור למושג ליטורל. Et qui relève du terme שלא כל littoral. כך הבנתי Ah מה oui. Je n'ai pas tellement bien המשמעות של compris הליטורל. quelle est la signification de ce littoral. והדבר השני, Et deuxièmement, לא שומע? שומע? ככה. ובקשר לביטוי סירוס של התענגות, quant à la castration de la jouissance, האם הסירוס זה לא משהו שקורה לגוף, וכתוצאה מזה יש אובדן של התענגות? et à cause de cela, il y a une perte de האם אפשר לדבר על סירוס של התענגות או On אובדן parle של de la התענגות? castration de la jouissance.
la castration, c'est une perte de quelque chose dans le corps. Oui. Et donc, de cela s'ensuit une perte de jouissance. Est-ce qu'elle demande, est-ce qu'on parlait de castration de la jouissance? Mais- une autre question? Ah oui, s'il y a une autre, oui. אז בבקשה, עמנואל. סליחה שזו פעם שנייה, אבל אני פשוט, כל העניין הזה של הזקפה של הילד הזכיר לי את מה שסיפרה לי מטופלת. והיא סיפרה לי, ואני ככה תוהה, א', מה שקולט אמר, משתמע ממנו למשל שהזקפה של ילד יכולה להפוך מסמן החל מהפאזה הפאלית, אני לא יודע אם לזה הכוונה. אני גם לא יודע אם מבחינה רפואית יש זקפה לתינוקות לפני כן. אבל מה שסיפרה לי מטופלת, וזה מטופלת שכבר שנה וחצי בערך מיניקה את הילד, והיא סיפרה לי שמההתחלה היא שמה לב שבזמן ההנקה לילד יש, לתינוק, יש זקפה. ואני עוד יוסיף רק שהיא כמעט ולא נמצאת ביחסים עם אבא של תינוק ואין לה גבר אחר, ובאופן מוזר, וגם לא היה לה מחזור כל אותו זמן שהיא הניקה, ובאופן מוזר היא סיפרה לי בשיחה שהייתה אחרי זה, שכמה שעות אחרי שהיא סיפרה לי את זה, התחילה המחזור. אני לא יודע, סיפור דמיוני הזוי, אבל רציתי לשאול אם קולט להגיד משהו על זה. ואני לא יודע אם התינוק הזה, אני לא יודע אם זה בכלל, אז אני גם לשאול איפה היה הטיפול, כן, אז תודה. Alors, mais sur la première question, littoral. לגבי השאלה הראשונה, הליטורל או הגדה, החוף, הסף, השפה. Qui est un terme que Lacan a introduit à peu près au moment où il écrivait le texte litturateur. זה מושג שלקן העלה אותו כשהוא כתב את הטקסט שלו שנקרא ליטורטר. Et il a bien dit ce que c'était le littoral. הוא הסביר מה זה שם, אותו סף, שפה, גדה, קו חוף. C'est le point à la fois de contact et de frontière. זה בעת ובעונה אחת נקודת מגע ונקודת גבול. Entre deux domaines. בין שני תחומים. Et donc le littoral dont il parlait, כלומר, הגדה או השפה הזאת שעליה הוא דיבר, c'était d'un côté le domaine du signifiant, מצד אחד נמצא domaine du langage, של המסמן, של השפה, et de l'autre, ומן הצד השני, de la substance jouissante. החומר המתענג. Et donc, tant qu'il a pensé comme ça, en termes de deux domaines, וכל עוד חשב על כך במושגים האלה של שני תחומים, il a mis en évidence comment l'un des domaines avait effet sur l'autre. הוא הצביע כיצד אחד משני התחומים הללו יש לו השלכות על האחר, על התחום השני. réciproquement. ושזה הדדי. À partir du moment où il dit il n'y a pas d'un côté la mer, אך מאותו רגע שבו הוא אומר שאין מצד אחד את fluide, liquide, la mer MER, oui, l'océan, oui. שאין לנו מצד אחד את האוקיינוס או את הים, שהוא נוזלי. Il n'y a pas d'un côté la mer de la jouissance et de l'autre le solide du signifiant. ואין מצד שני את הצד המוצק של המסמן, כלומר לא הנוזלי של הים מול המוצק של המסמן, Il y a une coalescence. אלא שיש התלכדות. Donc il n'y a plus deux domaines, il n'y en a plus qu'un. אז כבר אין שני תחומים, אלא רק תחום אחד. On pourrait dire un magma, si vous voulez. אפשר לומר מגמה. Un magma où la jouissance est dans le signifiant. ששם Et le signifiant dans la jouissance. נכנסת אל המסמן והמסמן אל ההתענגות. C'est ça que dit le mot coalescence.
זה מה שנובע מן המושג התלכדות. Alors, quand on dit castration, qu'est-ce que ça pourrait bien être sinon castration de jouissance? ואם אנחנו מדברים על demande. הסירוס, מה זה יכול להיות חוץ מסירוס של ההתענגות? סירוס של ההתענגות, כן, מה שהיא אמרה. כשמדברים על סירוס, מה זה יכול להיות חוץ מסירוס של ההתענגות? Et alors, c'est ainsi que Lacan peut dire, וכך יכול לקאן לומר, après le séminaire encore, toujours après qu'il ait posé cette coalescence, אחרי הסמינר encore, אחרי שהוא העלה את המושג הזה של התלכדות, vous le voyez dire, la castration, אתם רואים אותו אומר, c'est qu'on ne peut pas tenir tous les signifiants ensemble. הסירוס משמעותו שאי אפשר לאחוז בכל המסמנים בעת ובעונה אחת. Voilà ce que c'est que la castration. זהו הסירוס. Quand vous en avez un, vous n'avez pas les autres. כשיש לך את האחד, אין לך את האחרים. Vous avez un petit paquet, vous n'avez pas tous les autres. יש לך חבילה קטנה, אבל אין לך את כל האחרים. Et c'est la castration parce que... זהו הסירוס. Bon. Alors, l'érection du bébé, écoutez. לגבי הזקפה של התינוק. Tout le monde sait que les bébés ont des érections. כולם יודעים שיש לתינוקות זקפה. Tout le monde sait qu'une petite fille à la naissance et un petit garçon, c'est pas la même chose. כולם יודעים שתינוק בן ותינוקת בת הם לא אותו דבר בלידתם. Seulement, ça ne prend son poids subjectif et discursif מקבל את המשקל שלו, הסובייקטיבי והדיסקורסיבי, qu'à partir d'un certain moment. C'est un fait. C'est un fait. Donc l'érection du bébé, elle n'a rien à voir avec l'érection du petit Hans. Parce que l'érection du bébé ne fait pas question pour le bébé. L'érection du bébé n'intéresse que sa mère. Comme le montre ce que vous racontez. Mais pour le bébé, vous savez, son existence n'existe pas plus que son suçotement ou que... Donc, bien sûr, c'est là qu'on voit ce que c'est que le pouvoir du signifiant. Tant que cette érection ne prend pas valeur signifiante, elle est un phénomène de corps plus ou moins plaisant, comme aller à la selle, comme suçoter, elle n'a pas d'autre fonction. Alors, évidemment, le fait que ça intéresse la mère n'est pas sans importance, comme on le voit pour le petit Hans. Et évidemment, l'angoisse du petit Hans n'est pas sans rapport avec la position de sa mère quand même. Qui lui dit, comment il lui dit, c'est une cochonnerie. C'est pas encourageant pour un petit garçon. Qui s'interroge sur la fonction de cet organe. Donc, l'érection du bébé là n'est pas en question. Ouais. טוב.